שטחם הכולל של כלי הדם בגוף האדם הוא 700 אלף מטרים רבועים. אורכם יותר מ-100 אלף קילומטרים, פי 7 מקוטר כדור הארץ. מדי יום ביומו פועם הלב 100 אלף פעימות כדי לדחוף ולהניע את הדם הזורם בגוף. הדם הוא תמצית החיים. בנוזל הדם מצויים תאים והוא נושא אותם עמו. בכל מילימטר מורכב דם בגופנו מצויים כ-5 מיליון תאי דם אדומים, בין 7,000 ל-10,000 תאי דם לבנים וכ-200 עד 300 אלף לוחיות דם. היי, הסתכל! היי, אתם שם! הכל בסדר, סגן? היי, סקנים, הזדרזו קצת! מה איתכם, צעירים? מעט יחס של כבוד לוותיקים. ברור? הוא צודק. היי, תגיד, הבו, מה קרה להתלהבות שלך? כן, אני לא סובל להעביר פחמן דו-חמצני. הגז הזה מעיק עליי, אני מעדיף חמצן. ולי זה דווקא לא מפריע. ואני בכל זאת מעדיף להעביר חמצן. זה חומר טהור. ובכן, מעט סבלנות. אנחנו בדרכנו לריאות. לא סובל את היצורים האלה, השתלט מכאן. לא, די, אתה מכאיב לי. היצור הזה היה מזיק. במהרה תלמדי להיזהר מזרים, ילדתי, מכל מה שאינו משלנו. למזלנו, השוטרים הבחינו באורח הבלתי קרו. אין מה לראות, חזרו לעבודה, קדימה, המשיכו לזרום. הריאות האלה אינן מציאה גדולה. בקרוב מאוד יהיה לנו חמצן, ואתה תהיה מרוצה, המו. חמצן טהור, כמה זה טוב, נהדר. אני חייב לומר שחייו של תא דם אדום אינם קלים. אתה צודק, לעשות את אותה דרך 4,000 פעמים ביום זה די משעמם. ואותי זה לא משעמם אפילו 365 יום בשנה. 365 יום זה הרבה מאוד. האמן לי, ידידי הצעיר, לא תוכל להחזיק מעמד זמן רב כל כך. לפי דעתי יש גם צדדים חיוביים. אוויר טוב. לזוז, להמשיך לנוע.
או, סליחה, אדוני השוטר, לא ראיתי אותך. יש לנו מחסור זמני בסוכר. קריאה לכל התאים, יש מחסור בסוכר. נא לספק מהמלאי. אני גרמתי לכך? מובן שלא, ילדתי. הכוונה למצב הכללי בשטח. מחסור בסוכר, נא לספק מהמלאי. התבונן בצעירים האלה, בלי שום ראיית הנולד, בלי שום חוש לארגון. בזמני ידענו איך להסתדר, מה לעשות? אני קורא למחסני המלאי, מחסני המלאי שלחו אספקת סוכר. עכשיו ניפרד, המסע שלי מסתיים כאן. אבל אל תהיו עצובים, זה גורלנו. 100 עד 120 ימי חיים, תקופה מלאת פעילות שבסופה נגיע לכבד או לתחול, שם נעבור פירוק ושינויים, ושוב נביא תועלת. יש לי הרגשה, ידידי, שבקרוב אצטרף אליך. גם אני. כן, גם אני. אבל מה יקרה לנו כשכולכם תעזבו אותנו? איך נספיק לעשות את כל המלאכה לבדנו? את יודעת כמה מאיתנו נולדים בכל שנייה? לפחות 2 מיליון. 2 מיליון? מדי שנייה? אבל אדוני, אנחנו אוהבים אותך. נתגעגע אליך. כן. והעצות שלך יחסרו לנו. זה חביב מצדכם, אבל אני אחזור. זו הבטחה. מסע מוצלח, ילדיי. להתראות. זהירות, עודף של פחמן דו חמצני, יש לזרז את חילוף הגזים. קדימה, במרץ. נגיע לריאה וניפטר מכל זה. קדימה! מה זה? יש חדשות, סגן? אתם מתחילים לעייף אותי, חברים, ובייחוד חסר לי חמצן. מה איתכם? אתם נמצאים כאן כדי לעשות את עבודתכם, להוביל את הגזים, הזדרזו! איזו כמות, זה בלתי אפשרי. תראה, לא נתגבר על כל זה, צריך להוסיף עוד כוחות עבודה. זרזו את הקצב ואז תבוא תקבורת. אין צורך, נסתדר בלעדיהם. שירות ניקיון? הכל קשורה, הריאה כבר לא רחוקה. נגיע בזמן, צריך להכיש את התנועה. קדימה! רגע, מה זה? התקהלות חשודה, שלחו ניידת בדחיפות. קריאה לניידות השיטור. התגלו יסודות חשודים, דרושה התערבותכם המיידית. התערבותכם המיידית נדרשת.
מי אתם? משלנו או לא משלנו? תעודות זהות בבקשה. איפה תעודות מערכת הזיהוי העצמי שלכם? הידקי קוקי הופכנו בשטח, בואו במהירות! קדימה! ייצרו את הירי כדי לא לפגוע בכוחותינו! מה נשמע, ידידי? בסדר, עברנו אירועים קשים מאלה. הנקדים אינם מפקידים אותנו. עניין שגרתי. המבצע הושלם והוכתר בהצלחה. שילחו את שירותי הניקיון. זה נגמר, הזדרזו בבקשה. המשיכו לנוע, התקדמו, התקדמו. נתראה! כל טוב! יזדרזו יותר מהר, יותר מהר! חבל על הזמן, יש לנצל את החולשה שלהם! מי אלה? מה הם רוצים מאיתנו? יזדרזו קצת, תפסו! קדימה, להתקפה! מה קורה כאן? מתקיפים אותנו! מי מתקיף אותנו? אינטרפרון של תא מספר 4714. אנחנו מותקפים בידי נגיף שפעת. תעבירו את הידיעה. עשה זאת מיד. מה שוב קרה? אינטרפרון של תא מספר 4717. גם אותנו מתקיפים. העבירו את ההודעה. הקשיבו כל התאים. הודעה לכל התאים באזור 4000. צף גיוס מיידי. התקפה של נגיף שפעת באזור שלנו. כל הנוגדנים המגינים התייצבו בקווי ההגנה. הלו, משטרה? הלו, קו ישיר למשטרה? או, כשזקוקים להם הם אינם. אני קורא למשטרת הגוף. המשטרה הכללית של הגוף. הסתכלו, באו מהר, זקוקים לכם. רוצים! שילחו מקרופאז' לצומת שבע, הלו, שילחו מקרופאז' לצומת שבע. ואנחנו, גברתי, ללוחיות אדם לעולם אין תפקיד מעניין. ההפך הוא הנכון, אתן חיוניות מאוד, למשל בלעדיכן. התנועה הייתה נעצרת לגמרי. או, הם היו מוצאים נתיב חלופי. גם בנתיבים האחרים תמיד יהיה צורך בכן. האמינו לי, ידידותיי, אתן עוד תיווכחו. להתראות בקרוב. המשטרה הכללית של הגוף, זה לא ייתכן, מה קורה להם? זו שערורייה!
כאן סגן פסי מהמשטרה הכללית, אני שומע. או, הגיע הזמן. לעולם אינכם נמצאים במקום כשזקוקים לכם. כאן תא מספר 4715, פלישת נגיפים לגזרה. כאן סרן פירו, ההודעה התקבלה, יוצאים לדרך. הגענו, לעבודה. הווירוסים מצווים על התאים הכבושים להכפיל אותם ואז הורסים אותם. אז למה אתם לא מתחילים להתערב? אינכם רואים שהמצב חמור מאוד? אסור לאבד אף רגע נוסף. אתה וחיל הרגלים של התאים הלבנים בעלי הגרעין הרב צורתי היכנסו לקרב מגע עם האויב, ואתם עם יחידות הלימפוציטים עלו לשכבות העליונות ולפקודה שלי שגרו את הנוגדנים. אנחנו ותותחי הלייזר נמתין בעורף ונדווח לפיקוד העליון על מיקומנו. זהו, עכשיו לדרך. התאים הלבנים בעלי הגרעין הרב צורתי, קדימה! קדימה! כן, סגן אלוף, זיהינו את האויב. אלה נגפי שפעת מטיפוס בי? נשתדל לחסל אותם, אלה מוכרים לנו מזמן, אנחנו מחוסנים נגדם. יש לנו שיטות להתגבר עליהם. ובכן, בהצלחה, סרן. סגן פסי, משימתך היא להגן על התאים הבלתי נגועים ולמנוע מהאויב להשתלט עליהם ולהתרבות בתוכם. הכל ברור, סרן. לכל היחידות שבפיקודי מבצע נוגדנים, הסיסמה ידועה. המטרה הגנה על התאים הבלתי נגועים. אני קוראת לנוגדנים. המפקד מטרו, האם היחידות מוכנות? מוכנות? את כנראה מתרוצצת. איזו שאלה טיפשית. אנחנו מוכנים מזמן, ומחכים שסוף סוף יקרה משהו ויזעיקו אותנו. די, מטרו, זה לא הרגע להתלונן. אני מבקשת שתועיל בטובך לענות על שאלותיי באופן ברור. משימתך הגנה על התאים. האם המגינים שלך מצוידים כראוי? עברנו אימוני קרב וחיסונים. אם כך, קדימה. קדימה, אחריי! זהו, עכשיו נשתעשע קצת. קדימה על הקרב! Ah!
מה המצב בגזרה שלך, שמרמן? לא רע, כבר עברנו גרועים ממנו. כפי שאתה רואה, זוהי כבר שגרה. איך אצלך, סגן? ההתרבות שלהם מהירה מדי, וכוחות הנוגדנים תשושים. יש צורך בתגבורת, ולא, לא נוכל להחזיק מעמד. עלינו להתגבר על המצב בכוחות עצמנו. המטה הכללי הפקיד בידינו את המשימה, ואסור לנו להחזב אותם. יהיה בסדר, נעשה זאת סרן. זוהי רק מתקפה מקומית. אני ממליצה על הכפלה, על מיטוזה. זה יכפיל את כוחותינו. את צודקת. קודם כל, מיטוזה. אחר כך סיוע של חיל התותחנים. לכל יחידות התאים הלבנים המכונים גרנולוציטים, אלה שיש באפשרותם לחדול מהקרב, מצווים לנוע לאחור. ביצוע מיידי. לכל יחידות המשטרה, לתאים הלבנים, בעלי גרעין רב צורתי וללימפוציטים, מבצע מיטוזה. נבצע חלוקה לפי פקודה שלי. בל נאבד זמן, הכפלה נוספת לביצוע. למה אתם מחכים? קדימה, למתקפה! ירי לייזרים ריאליים, אבל כוונו היטב על האויב, אל תפגעו בכוחותינו! זה הסוף, אל תהיו עצובים. הרי כאלה הם חיי התאים הלבנים, מרתקים אבל קצרים, והם מתחדשים כל הזמן. עוד נתראה. תמשיכו לנוע, אתם רואים שהכל כבר נגמר. תמשיכו לנוע. אני מרגיש יותר טוב.